חברים, כמו שאתם רואים, אני פה עם כפיר, הצופה של הערוץ. מה קורה, כפיר? בסדר. אחלה, אז כפיר הוא הזוכה שלנו לחודש מאי, אתה רוצה להראות להם במה זכית? רחפן הקוברה, חברים, זה הזוכה שלנו, זהו, אתה יכול להוריד את זה. אתה מרוצה מהשחייה? כן, בטח. מעולה. רחפן טוב. אתה תמשיך להגיב ולתת לייקים? ברור. אחלה. אז יאללה, חברים, בואו נתחיל בסרטון שלו, סרטון מאוד מעניין היום, ואני מזכיר לכם שאנחנו מחלקים את רחפן ה... DJI ייתן לו מתנה החודש לאחד מכם. בואו נתחיל בסרטון. שלום חברים, צביקה כאן, והיום יש לנו עדכון ענק. אני גם הולך לספר לכם על כמה שינויים די מהותיים שהולכים להתרחש בערוץ, וגם אני רוצה להגיד לכם תודה על זה שאתם חלק מהערוץ המטורף הזה שבנינו פה כבר מעל 600 סרטונים, והיום אנחנו גם חוגגים 3 מיליון צפיות בקופטר דיל. אז מזל טוב לקופטר דיל על 3 מיליון צפיות. מוזמנים רגע לתת אגרוף על הלייק. אני חייב להגיד שאני מאוד נהנה, קודם כל לפגוש אתכם, היום פגשתי את כפיר כמו שראיתם שהגיע אליי לקחת את רחפן הקוברה שחילקתי חודש שעבר. כפיר הוא ממש אחד מכם, אחד הצופים, ואני נהנה ככה להחזיר לכם חזרה. והחודש אנחנו, כמו שכבר ציינתי, מחלקים את רחפן הטלו. אבל עכשיו אני רוצה לדבר על למה למעשה הסרטון הזה עלה היום לערוץ, והסיבה היא שהתחילה, למעשה התחיל ה-mid-year sale, שזה אומר המחירה הכי גדולה שיש לכם באמצע השנה. אני אדבר על כמה מהדברים הכי גדולים שראיתי, וגם אם יש לכם ממש מעט כסף, אתם נראה לי תמצאו כמה המלצות שלי כהמלצות מעניינות. אז בואו נתחיל מזה שגירבס מחלקים שני דברים במתנה. קודם כל את הטלפון OnePlus 6, וגם את המדפסת תלת מימד שאני אישית רוצה להזמין של AlphaWise. שתי המוצרים האלו למעשה ניתנים במתנה בצורה של משחק. יש משחק אחד שבו אתם יכולים ללחוץ כדי להפקיע שער, מונדיאל אחרי הכל, ומשחק שני שבו אתם מסובבים גלגל ואתם יכולים לזכות, אם כמובן בגלגל יצא לכם שזכיתם. אני שם לכם פה למטה בתיאור של הסרטון קישורים לשני המשחקים האלו, שלמעשה הם הדלת שלכם ללזכות בפרסים שגירבס מחלקים. אם זכיתם תעדכנו אותי, אני לצערי לא הצלחתי לזכות, אז זה הדבר הראשון שאתם צריכים להסתכל עליו. המוצר הראשון שלנו להיום שהוא בהמלצה, זה מוצר חדש מבית GoComa, שזו חברה חדשה שגירבס למעשה, לפי מה שהבנתי, מנהלת אותה. וזה מוצר שאתם יכולים לקחת איתכם לחול, זה מעשה מאפשר לכם לחבר את הטלפון שלכם לפתח העברור של המזגן. זה אומר שאם אתם נמצאים ברכב סחור עכשיו, או אם אתם רוצים איזשהו משהו שיחזיק לכם את הטלפון, אבל לא תצטרכו להדביק אותו לרכב בשום צורה, תסתכלו על המוצר הזה, והוא עולה רק 5 שקלים כולל משלוח. 5 שקלים כולל משלוח. שמעתם נכון, זה המחיר. אז אם אתם חושבים שאתם תטוסו לחול בקרוב, כי יהיה לכם רכב סחור וכו', או אם אתם צריכים לרכב שלכם משהו שיחזיק את הטלפון, תנו מבט רגע במוצר הזה. זה המוצר הראשון שיש לכם פה בתיאור של הסרטון. ועכשיו אנחנו נדבר קצת על עמודי המבצעים. יש טונות של עמודי מבצעים עכשיו בגירבסט ובאתרים אחרים כמו בן גוד ו-RC Moment וכל האתרים שאנחנו מזמינים מהם. אז אני שם לכם פה למטה את כל עמודי המבצעים שאתם צריכים להסתכל עליהם ב-mid-year sale של כולם. גם גירבס, בן גוד, RC Moment וכו'. תסתכלו רגע שם, אני בטוח שתמצאו משהו שמעניין אתכם. ואם לא מצאתם, זה ההמלצות שלי. מעבר ל5 שקלים שכבר ציינתי של המחזיק טלפון לרכב שהזמנתי, וגם אתם צריכים שיהיה לכם אחד כזה בבית. אז המוצר הראשון שאני רוצה לדבר עליו זה טלפון היד שיומי רדמי 5 פלאס. עכשיו, הטלפון הזה הרבה יותר טוב מטלפונים אחרים שראיתי של הרדמי, הגרסאות של ה2 ג'יגה לדוגמה, בגלל שיש לו 4 ג'יגה זיכרון, מסך של 6 אינץ' והוא טלפון פשוט יפהפה. אז אם אתם חושבים על לשדרג את הטלפון שלכם ב-600 שקלים, תסתכלו על הרדמי 5 פלאס, זה מחיר ממש זעום לטלפון חדש, והוא גם רב מחר, כמו שבדקתי בגירבסט, עם ביקורות ממש טובות. אז זה הטלפון המומלץ כרגע מבחינתי, אני גם שם לעצמי אותו ברשימת הקניות כמו שראיתם בקונים ביחד, וזה אולי משהו שאתם תרצו להסתכל עליו ואתם מחפשים טלפון חדש. הדבר הבא שאני רוצה לדבר עליו זה שעון שיומי שהוא מעניין, שנקרא שיומי ביפ. עכשיו, כמו שאתם כבר יודעים, אני משתמש בשעון שיומי שנקרא שיומי סמארט וואץ', והחיסרון שלו זה שהוא עולה באזור ה-100 דולר. עכשיו, מאז הם גם הוציאו גרסה חדשה לשעון הזה. זה אומר שיש לכם כבר את הסמארט וואץ' 2, שגם אליו אני שם לכם קישור בתיאור של הסרטון למטה. הסמארט וואץ' 2 הוא טלפון יותר יקר מהשעון הזה, הוא עולה באזור ה-169 דולר, עכשיו עם המבצעים.
והביפ עולה $49. אז אם אתם צריכים שעון חכם שעושה את כל מה שהשעונים של שיומי עושים, תסתכלו על הביפ, הוא עולה $49 עכשיו במסגרת המבצעים. זה באזור ה-200 שקלים, שזה חבל על הזמן מתחילת מחיר, ואתם מקבלים את התכונות המיוחדות כמו GPS, מד, כמובן מד איכות השינה, מד דופק וכל הדברים שאנחנו מגיעים אליהם משעון חכם של שיומי. אז השיומי ביפ, אני מקווה שמתישהו יגיע לערוץ, גם נמצא עכשיו במבצע, בהחלט השעון החכם המומלץ כרגע בהתחשב במחיר. אם יש לכם תקציב של $169, תסתכלו על הסמארטוואץ 2, זה החלום שלי שהוא יהיה בערוץ. אגב, היום אני אדבר על מוצר די מעניין שאני מאוד רוצה שיגיע לערוץ, שהוא ממש יקר. כן, סטרימר שיומי 4K בגדול, זה ההזדמנות הכי טובה לקנות אותו. אנחנו מדברים על $55 למוצר הזה, שזה יותר זול מכל מחיר שתשיגו את הסטרימר הזה אי פעם, לכל למה שאני מכיר, בטח שבארץ. אז אם אתם צריכים סטרימר חדש, תסתכלו רגע במוצר הזה, הוא גם ייתן לכם את האפשרות להציג למעשה סטרימר 4K, גם הוא מוצר שיומי מעולה, מגיע כמובן עם מערכת הפעלה אנדרואיד וכל מה שתצטרכו כדי להפעיל קודי, וסך הכל $55 אתם מסתכלים על מערכת מעולה, סטרימר מעולה, שאני אישית גם שמתי עליו עין וגם הזמנתי. מוצר נוסף שהוא מאוד מאוד מעניין, שהחלום שלי זה שהוא יגיע לערוץ, הוא מבוסס על טכנולוגיה חדשה שנקראת Short Throw. אני כבר אומר לכם, תחשבו רגע מדע בדיוני, כי המוצר הזה עולה $1,890. המליצו לי עליו כבר כמה אנשים מהערוץ, לצערי הוא מחוץ לתקציב כרגע, אבל אני יכול להגיד לכם שאני חוסך אליו. מדובר במקרן לייזר חדש מבית שיומי. אז אם אתם כמוני ואתם שונאים את זה שיש לכם בלוק שחור של טלוויזיה שיושב בסלון ורק שאתם מפעילים אותו או עושה משהו, וככה אתם לא רוצים שיהיה לכם איזושהי טלוויזיה ענקית, המקרן לייזר הזה הוא משהו מטורף. הוא יורה טלוויזיה של 150 אינץ' על הקיר, ולמעשה אתם לא יהיה לכם טלוויזיה, הוא יושב כמו ממיר על השולחן שלכם. זה משהו פשוט מטורף, ב-6,800 שקל כרגע, ב-10% הנחה במסגרת המידייר סייל. אם יש לכם את התקציב לזה, אני ממש מקנה בכם, תזמינו. המוצר הזה לא היה בהנחות עד עכשיו, וזה מקרן פשוט מטורף, 5,000 לומנס בהירות, שזה אומר שאתם תוכלו גם באור יום לראות איתו טלוויזיה כמו שצריך. וזהו, אם עוד לא אמרתי, 150 אינץ' טלוויזיה ב-6,800 שקל, זה מה שזה מאפשר לכם, אני יודע, זה פסיכי. אז כמו שכבר ציינתי, יש כמה מוצרים מאוד מעניינים שאני שמתי עליהם את העין. הם נמצאים פה בתיאור של הסרטון, כמו כל מה שאמרתי לכם במהלך הסרטון הזה. אני שם לכם גם את עמודי המבצעים, אז תסתכלו גם שם. וכמו תמיד, אנחנו מחלקים רחפן DJI טלו מתנה גם החודש לאחד מכם, כמו שראיתם את כפיר הזוכה שלנו של חודש שעבר. זה הזמן שלכם רגע להירשם לערוץ אם עוד לא נרשמתם, על ידי לחיצה על העיגול הזה פה מצד ימין. ומהצד השני יש לכם שני סרטונים שאני חושב שממש, אבל ממש צריכים לעניין אתכם. אני הייתי צביקה מקופטרדיל ואנחנו כמובן נתראה בסרטונים הבאים. תזמינו את הלייזרים, יש לכם תקציב, הלוואי ולי היה. אני ממש רוצה את המוצר הזה. יאללה, ביי!